קורה חברים, כאן דור בעוד סרטון חדש, והיום אני עם חבר שלי עומר, ואנחנו הולכים לעשות את גר רשמו להראות עומר רק באנגלית גם, שזה הערוץ שלי, כן, רשמו להראות של דור. כן, ודבר ראשון, עומר, אנחנו הולכים לעשות אתגר שקוראים לו אתגר שעתיים בטרמפולינה. אבל קודם כל, ההורים שלי לא מסכימים לעשות משהו שהחדר שלי לא מסודר. והוא ממש ג'יפה. וגם קנו לו שולחן חדש. כן. הוא ממש ג'יפה. אז נסדר אותו, ואז נעשה את האתגר. אוקיי, אז... אז אנחנו סיימנו לסדר, ועכשיו תראו איך סידרנו. טוב, מה אתה עושה פה? איך הגעת לכאן? עכשיו עושים את האתגר. עכשיו... נו בואו. אל תדאג, יש לי כמה... נכון, אין לנו דינה בחוץ, אין לנו מתן בחוץ. מה נעשה, חברים? בואו לטרמפולינה! יוצאים לטרמפולינה, הולכים לטרמפולינה, ואנחנו הבאנו מים, כוסות, ועכשיו אנחנו הולכים להביא את האוכל. אז רגע. חבר'ה, הבאנו את האוכל, הבאנו קרקרים והבאנו מים. קרקרים כאלה. טוב, דבר ראשון, החוק אחד, אסור לנו לקפוץ. רק אם נגמר הכל ואנחנו נוריד. נכון. אתגר השעתיים מתחיל עכשיו. עוד לא. השעתיים מתחילים עכשיו. לא, השעתיים מתחילים חבר'ה, אז התחיל הטיימר. אז אנחנו עכשיו הולכים לבזוג לי מים. זה הכוס שלי. שאתה רוצה את הכוס הזאת. אני רוצה. אז זה הכוס שלי. זה הכוס שלי. עכשיו אני אפתח. למזוג לי. אתה יכול למזוג לי? כן. לוג, זהו. אז אנחנו... זה ממש טעים, נחזור אליכם כשנסיים. ביי. אז אנחנו פה... אח שלו הקטן הגיע, הוא ידבר, אבל אתם לא תראו אותו. כן. לא, אנחנו אבל צריכים שישאר לנו. אנחנו צריכים שישאר לנו. בסדר? הנה, קח אחד. אחד. לא בא לי לאכול קצת. אבל תראה, גם יש לנו קצת. נכון, יש לנו קצת. תביאו לי קצת. אז תבקש מאבא שיביא לך. עושה שוקו. מה אתה יכול לבקש אותה? של קעקועים. טוב חבר'ה, אז מה שנעשה בינתיים, אנחנו חשבנו על זה קודם. מה? אנחנו יכולים לבקש ממנו שיביא לנו דברים. נורי, תבקש מאבא שיביא לך כזה. טוב, לא עניתי לך כזה. טוב? תבקש מאבא שיביא לך כזה. שיביא לך בקערה כזה, אוקיי? לא, אומר, אל תלכת. זהו. אוקיי, אז חברים, הכל ממש נפלא, ובינתיים חם לנו. ויורד לי דם. מה נעשה? חמי. יורד לי דם. טוב, מה נעשה? חם לי.
תבדוק לי עוד מים. צריך לשים על זה מים. לא, אסור. תבדוק לי עוד מים. טוב, מה זה אכפת? זה לא כואב, אני ככה לא מרגיש כלום. נו, מה קרה? טוב. תעשה רק שלום. תעשה שלום. תעשה שלום. אוקיי. אנחנו... אוי לא, עומר, לא הבאנו משחקים. נבקש ממנור. מנורי, אתה יכול להביא לנו משחק כיף? תראה גבולים, נעשה קעקועים. אוקיי, בוא ככה. מנורי, אתה יכול להביא לנו משחק? תביא לנו פאזל ועוד כמה משחקים שאתה אוהב. טוב? יאללה. בוא נלך לתל. לחיי האתגר שלנו. וואי, ממש כיף. וואי, ממש משעמם. זה כיף ומשעמם באותו הזמן. זה קעקועים חלל? מה זה? מאיפה קנית? זה קעקועים שתמיד עובדים. והקעקועים בדיוק במידה הנכונה. קרקרים טובים. הם הדבר שאני הכי אוהב. מלוח. נכון. לא יודע עליי הכל. ראיתי את כרגע המזל. כן. גם לא יודע עליי הכל. נכון? הוא החבר הכי טוב שלנו. אנחנו אפילו מספר לו דברים שלא קשורים לחברים. והוא אומר, אני לא חבר שלך, אבל כן. זה רק שהוא מתעצבן. עומר, תדבר איתם קצת? תדבר איתם קצת? כלום. אני רוצה קצת לנוח. כן. אתה דופק נומה? מה? דופק נומה? כן. תדבר איתם קצת. טוב חבר'ה, אני מרגיש כאילו יש בזה מילה בקרקר, אבל הוא נראה קטן מהצורה. סבתא שלי מביאה קרקרים כאלה מרובעים שאני לא אוהב, אבל כאלה מלוכים אני אוהב. זה מים של מי עדן, אני שותה. אני אומר לכם שלום, אני מראה את הקערה ואת הבקבוק מי עדן. זה לא דופק נומה? אני דפקתי. דקה. דנו כאן קעקועים שכתוב כאן דרקון. טוב חבר'ה, טוב חבר'ה, ממש נוח כאן, אבל זה ממש חם. אבל זה מנוח חוזר. יש לו מלא משחקים. אבל שהיינו יכולים לצאת ולבדוק. תראו חבר'ה, תראו. חבר'ה, אם אני דורך על הדשא או על הסולם, אני פסול. כן. אז אנחנו חייבים להיות חבר'ה. אז אני נגמר שעתיים ואפשר לצאת, אבל למדתי שבפעם להשתמם. אז נוסף ולייק, אז יאללה ביי.